זה נגד, כאילו נגד את עצמי, אם אני מתגייס, נגד את בני העם שלי. יש הרבה סרבנים בעדה הדרוזית מאז שנכבה החוק עלינו שאנחנו צריכים שהגיוס במגזר הדרוזי יהיה חובה. אני ב-1982 הצטרפתי לסרבני הגיוס. אני גאה שהבן הרביעי שלי הוא עושים לו חתונת סרבני גיוס. זה ממש כבוד וזה תשובה למדיניות הכיבוש ומדיניות האפליה הגזענית כנגד בני עמנו הערבי הפלסטיני. לא משנה כמה זמן יכניסו אותך? לא משנה לי, לא משנה לי. אפילו 3 שנים, 4 שנים, כמה שהם רוצים. אי אפשר לדכא את העדה הזאת כל כך הרבה, כל כך באכזריות. אמרו נטילה בעול, צריך לשאת בעול. הנה מ-56 ולפני 56 האנשים האלה נושאים בעול והם הכי דפוקים בחברה הישראלית. החברה הישראלית בעצמה צריכה להתעשת ולהגיד להנהגה שלה די, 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 נמאסתם. אורה מצטרף היום לעומר סעד ואוריאל פררה שיושבים, עומר כבר מדצמבר בכלא, אוריאל מלפני חודש וחצי. והתופעה הזאת היא רק תלך ותתגבר, אני מאמין. קם כאן דור חדש של אנשים שמתפתחים מהטפה, משטיפת המוח שמרת הכנסת ניסתה להעביר להם. ואני מאמין שעוד נראה את התוצאות. ביקשתי ועדת מצפון, הם לא נתנו לי, הם רוצים להכריח אותי על ועדה רפואית. אני מתעקש על ועדת מצפון, זה חלק מהאפליה שלנו.